שחקן אמיתי, חברה שנולדה לפני 9 שנים מתוך מטרה לבוא ולעשות כדורסל אחר. זה התחיל במחנות קיץ. יש ילדים שאני כבר רואה, מלווה אותם המון שנים ורואה איך הדבר הזה עוזר להם להתפתח. המתכונת של מרכז לפיתוח שחקנים זה עבודה אישית בקבוצות קטנות, יחס אישי. הדגשים שלנו במרכז פיתוח השחקנים, קודם כל מההיבט המקצועי, לאמן את הילדים לשחקנים שהם רוצים להיות. זו זכות גדולה לבוא ולעבוד וללמד את החבר'ה האלה. חבר'ה צעירים זה חבר'ה שבאים עם ראש פתוח. עובדים אחת לשבועיים, אימון של שעתיים, גם פיתוח יכולות גופניות, גם פיתוח יכולות אישיות בכדורסל. היום אנחנו עומדים על מעל 10 מרכזים בפריסה ארצית. כל מרכז יש לנו שחקן עבר, מאמן עם ניסיון בפיתוח שחקנים ופיזיולוג. אנחנו משתמשים באביזרים טכנולוגיים ואביזרי כדורסל בכלל, לשפר את יכולות השחקן. למדתי איך לעבור שחקנים, למדתי לקלוע יותר טוב, טכניקות של כל מיני דברים, עבודה בכוח. זה נותן לי הרבה יותר ביטחון אחרי שאני מתאמן פה, שגם אני מקבל את ההערות הנכונות, אני יודע בדיוק מה לשפר. השתפרתי בזריקות, בסיומות, למדתי דברים חדשים. הצוות המקצועי מדהים. נותן את ההרגשה הנעימה, מאיר בצורה נעימה. החלום שלי זה להיות שחקן כדורסל ובגלל זה באתי לשחקן אמיתי. אנחנו רוצים להפוך את כל זה לספר הדרכה אמיתי שמתרכז באיך לפתח שחקנים מהגילאים הצעירים ועד הכוכבים הגדולים שהם רוצים להיות. אם ילד רוצה לנסות להגשים את החלום שלו, אנחנו פה לתת לו את הכי טוב שאנחנו יודעים כרגע. בעצם הרדיפה אחרי חלום ולעשות הכל כדי להיות הכי טוב שאתה יכול, זה ניצחון לפני שהמשחק התחיל. זה הניצחון שלנו.